أهلا بكم المشاهدين والمشاهدات الأعزاء. وجه الحاخام يعقوب نجين من القدس رسالة إلى المواطنين العرب في البلاد عامة، وبالذات إلى أفراد الطواقم الطبية العرب الذين يعملون في المستشفيات والعيادات والمراكز الطبية في شتى أرجاء البلاد. في هذه الرسالة شكرهم على عملهم المتفاني وعلى إنقاذ حياته بعد تعرضه لجلطة دماغية. جاءت رسالة الحاخام من القدس بعد انتشار مقطع فيديو لحاخام آخر اسمه مئير شمويلي، الذي قال أن أفراد الطواقم الطبية العرب يريدون قتل اليهود والتسبب بإعاقات لهم. الحاخام نجين ينضم إلينا الآن في بث حي ومباشر عبر الزوم. مساء الخير الحاخام يعقوب نجين، عرف توف. مساء الخير، كيف حالك؟ الحمد لله. طيب نحن اخشاب ننهي التصيحة بإفريت. أراف يعقوب نجين بو تسبيل لأناشيم مئتا كنت שלום, שמי יעקב נגן, אני רב בישיבה וגם מנהל של מרכז בן דתי אור תורה. כן. שעיקר העבודה שלנו הוא לראות שחיבורים בין עם היהודי ובדתות השונות כדי לרבות אחווה ושלום בינינו. כבוד הרב, למה החלטת לצאת ולפנות לחברה הערבית בכלל ולרופאים, לאחים ואחיות הערבים שעובדים בבתי חולים בכל הארץ? למה החלטת לצאת ולדבר אליהם וללבם דווקא בתקופה הזאת? כן, קודם כל, אחד מהנושאים החשובים ביותר לחברה הישראלית זה דו-קיום אמיתי בין יהודים וערבים. צריכים לשאוף לא רק שיהיה סבלנות, שנסבול אחד את השני, אלא שנביא ברכה אחד לשני. ובתוך הסיפור הזה, בעיניי מגדל אור של תקווה, זה צוותי רפואה בבתי חולים. כן. אני לא מאחל לאף אחד להגיע לבית חולים, אבל בתוך בית חולים, שרואים את השיתוף פעולה בין הרופאים היהודים וערבים, וגם בחדר המתנה, תפילות של היהודים והערבים ביחד, זה מלמד שאפשר דו-קיום אמיתי. ובקורונה, כמה אנשים הצילו צוותי רפואה. ואני בעצמי הייתי לפני שנה וחצי, היה אירוע מוחי. ובבית חולים הדסה, החזירו לי את החיים וטיפלו בי במסירות. כן. ערבים ויהודים כאחד. אז יש לי הכרת הטוב עמוקה. ואלו שדיברו דברי שקר על הרופאים, זה מחלל את הקודש. אז חייבים למחות. אתה לא חושש לצאת ולהגיד את הדברים האלה דווקא בעת הזו, שאנחנו חיים ורואים בעוצמה של המלחמה? זה הזמן שהכי צריך להגיד את זה, בזמן שמשבר, זה הזמן שהכי צריכים אחד לשני, ורציתי גם להודות, אני חושב הרבה רואים כמה שציבור ערבי, ערבי ישראל, מנהגים באחריות בתקופה הקשה הזאת, ויודעים כמה מורכב עם הזויות, והמנהיגים והציבור מנהגים באחריות, ובשם רבים רצינו להודות, ושאנחנו בפינה אחת ביחד, וביחד מצליחים אחד את השני, ומתרגש מאוד נגד שקרים שהציבור עומד ומתנהג באחריות גדולה. כן, את הסרטון שאתה מופיע בו פורסם לפני כמה ימים באתר פאנט, שאתה פונה לאזרחים מהחברה הערבית. איזה תגובות קיבלת מאז שפורסם הסרטון? כן, איזה סוג של תגובות מהאנשים? מה אמרו לך אחרי שראו את הסרטון שלך? אני חושב, אנשים בתוך הציבור, אנשים מאוד שמחים שמישהו דיבר. אני חושב, צריך להבין, רוב הגדול, גם הציבור הערבי וגם הציבור היהודי, אנשים צריכים לחיות ביחד בשותפות ובשלום. ואסור לנו לתת קיצונים להסיט אותנו אחד נגד השני. אז הרוב הגדול
יהודים, גם רבנים, רבנים אחרים. יש קבוצה של רבני בית הלל, זה קבוצה של מאות רבות של רבנים, כן. והם כתבו מכתב שביקשו שישלח לכל אנשי צוות רופאי של אבי ישראל, גם במחה חריפה. אבל הבעיה שעושים אדם זוהוי, הזוהי, לצית את אנשים אחד נגד השני. אבל אנחנו, ערבים יהודים שרוצים את הדו-קיום, את האחווה, אנחנו הרוב הגדול, ולכן כך אני גם מגיבים עליי, גם בציבור היהודי. ששמחים שאנשים עושים את הדרך למחות נגד דברים שמפרקים את החברה. כן, יש את הסיבור, יש סיבור שאתה ביקשת להעלות אותו ולדבר עליו, על אח ערבי מהצפון. מה הסיבור איתו? כן, אז חלק אני מגיש שאחר מהבעיות בין הציבורים שלא באמת מכירים את הזהות המוכחת של השני. זאת אומרת, התקווה הגדולה של שהזהות יהודי לעומת ערבי או יהודי לעומת מוזלמי נוצרי, שיהיה אפשרות לחבר בינינו. אבל כדי שיחבר בינינו צריך להכיר אחד את השני. אז למשל, עם שייח' רפא מנסרה מנצרת, עשיתי סדרה של פודקאסטים על חמשת עמודי האסלאם, על כל אחד מהעמודים, שהדה, סלה, רמדאן, לראות בתוך שיחה, להסביר לציבור היהודי להכיר, וגם לראות איך, כמה דברים דומים בין הדתות של אברהם אבינו. למשל, בפרק על שהדה, אני סיפרתי סיפור מאוד מרגש על אח ערבי בבית חולים בצפת, שבתקופת הקורונה הוא הבין שהיהודי הולך למות מהקורונה, וידע שכמו מוזלמים אומרים שהדה גם בלידה וגם לפני המוות, יהודי אומר שמה ישראל, שמה ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד, ממש מאוד דומה לשהדה, ועזר לו להגיד את השמה ישראל. זה כל כך יפה לראות מקומות שאנחנו שותפים בדבר גדול, אלוהים אחד. בקוראן בסורת 29 כתוב שמדברים עם אהלו כיתב עם הספר, תגיד להם אלוהינו ואלוהיכם אחד. ואנשים, הבעיה, אנשים לא חווים את זה בלב. מה שיש בספרים הקדושים, גם בקוראן, גם של היהדות, להבין, זה לא שיש אלוהים של המוסלמים ואלוהים של היהודים. כן. יש אלוהים אחד, והוא אוהב את כולנו, ועליו כולנו מתפללים, וחייבים להגיש את זה בלב. אז אני למשל מאוד אוהב להתפלל יחד, יהודים ומוסלמים ביחד, הכיוון למקומות שונים, לאלקוד, ירושלים או למכה, אבל בסוף הלב מכוון, הכוונה, לאותו מקום, לאותו אלוהים. כן, שאלה אחרונה, אז כבוד הרב, אתה חושב שיהיה כאן יותר טוב, כאן יהיה לנו יותר טוב ביחד, ערבים ויהודים? אדם דתי צריך להיות אמונה גם בעתיד. אני מגיש שהמלחמה הנוראית הזה, ובסוף יבנה משהו טוב יותר. אבל לפני מלחמה כל כך רבו אחד עם השני, גם בתוך הציבור היהודי, וגם הרבה כאב לכל הציבורים. אני חושב המלחמה מלמד אותנו שאנחנו בצינה אחת וצריכים אחד את השני. וגם אני חוזר, אני שומע את הרבים מאוד שמים לב, חוץ מכמה קיצונים, כמה שציבור ערבי מתנהגים באחריות, ומבינים, ומהחורבן של המלחמה, אינשאללה, בעזרת השם, נבנה חברה טוב יותר, עם שותפות, לבנות עתיד למען כולנו ביחד. אל-חכם יעקוב נגן, שוקרן ג'זילן לך, תודה רבה. כן, מסלמי, שוקרן, תודה. ומן אל-קודס ננתקל אלה ג'ארתה אבו גוש,